לשים לראות קטן. יופי. זהו, מושלם. אבל ככה. לכי לעומר עכשיו. תהיה פה. חיים, יש לכם בעיה איתי? לא הבנתי. תגיד לי דוק בפנים מה שאתה חושב עליי. וואלה יופי. אתה חי בסרט, נשמה. אני צריכה לשמוע אותך מהרחוב. בוא שים ספור. תביא סיגריה דחוף אבל. יפה, לא הבנתי. מה אתה חושב שהגעת, אה? מה אתה חושב שהגעת? יא טמבל. יא טמבל. עם הלו גם. באתי מאשדוד, יש לך בעיה? יאללה. יש לך... יאללה, בואי לעוד אנשים. ביי. ביי שולה. את צריכה לעשות אבל ככה. לא, תעשי ככה? שיבסקי! זה חיים ריח יש טוב. פה הופעה נשמה, וזה לא בא לי טוב, את חרא על זה. אני לא בא, תביא לי את הרשת הזאת דחוף, אני לא... עופה, תעשי את הסבב הזה זריז. אני רוצה עכשיו את הרשת הזאת. למי? לא הבנתי, אלירן, בא לך להריב איתי היום? שמה שאתה מרחל עליי, חתיכת זין. בוא נפתור את העניינים, מהטמבל. בוא נפתור את העניינים. אתה איפה, זה לא? בוא נפתור את העניינים, יש לך בעיה איתי? אני הסוכן. הוא דיבר עלייך מאחורי הגב. דיברת עליי, הוא אמר שאת יש מאמינה. לך משהו להגיד, תגיד לי בפנים. לטמבל. אמיר? בפנים, בוא ככה, אני פה איתך, בוא על הפנים. לא צריך להגיד. בוא תגיד לי בפנים. מה יש לך להגיד? לא, עוד ככה. איך היא חי בסרט. יש לך... דני, ירוסי, מניאק. בוא תגיד לי מה יש לך להגיד לי. שאני משתין. יא טמבל. לאן אתה חושב שבאת? דחוף לנחות, נשמה. בעברית אומרים לנחת. לנחת דחוף. פרחון. איך אני באה ככה? באתי לך. אם את מדברת לזכר, את אומרת לו, דחף לנחת. דחפתי לנחת. מה זה פרחון? מה זה חד הזה? שפתיים. מכיר את זה? והרוקט שלך מה יש לה אש בעיניים, אבל לבנה הרועש בסמוס עדיין, אני אגיד יאללה בסמוס הסוכר. סוכר יא סוכר אוהב אותך ים בסמוסה למה את כל כך קשה. הכל אבל היא אליך ככה בדלית הראשון. בא ככה, אין מה לעשות. ככה אני גם... אלירן, היא מושלמת. בשכונה. אלירן, תראו לך, לא יודע להגיד את זה, יושב עליי דווקא. וואלה, מהשכונה באתי, ויש לך משהו להגיד היא לי מושלמת, בפנים. שומע? היא מושלמת, אוקיי, היא מושלמת, אבל היא כאילו מושלמת מתחת לאיפור, ככה היא מתאפרת. ככה אני. היא כאילו ככה יוצאת איתך. ברגיל, אבל בבית היא בלי זה או... בבית אני. בלי זה, מושלמת. אבל רק בחוץ היא קרה? כן. מה אכפת לי? ככה אני. ככה בול, מה כאילו. אכפת לי? לא יוצאים הביתה. דחוף בא לי אין, פה, דחוף. כל היום תביא לי מסעדות, פה. כל היום זה. כל היום מסעדות, מתי כל היום אני מתה מסעדות? על ווג. לא, וזה מה, אני צריכה לעלות מול העיניים שלי. גם זה לא, מה זה זה דבר גדול, מה נשמה זה שלי, מקולקל יש היום. קהל שרואה את זה גם. זה בא לי מקולקל עכשיו, דבר גדול וזה ככל לא הערב. בא לי וגם טוב. את זה רואים עכשיו. נראה לי בא להתערב על חרא הזה, גם את החרא זה שיש לא לך בא בראש לי רואים טוב. עכשיו. מה שיש לך בבנים גם רואים עכשיו. שיראו את קורל האמיתית. קורל. קורל, חיים. יש לך בעיה, אתה יכול לגזגז מפה, נשמה. שערי ככה. אני נשארת. אשאר, נשמה. בוא סיגריה. די, רק תדעים לא, אני חייבת סיגריה את הסיגריה שלי. זה לא פשוט. מה? העיפו לי את הסיגריה.